ניגשים להגדה של פסח, אבל נתחיל עם שני וורטים טרום פסח. אחד, שבת הגדול. למה לשבת הגדול קוראים שבת הגדול? הטעם הנפוץ ביותר בגלל שהיה נס, בגלל שהיה נס גדול. מה היה הנס הגדול? הלו? מה היה הנס הגדול? זה כתוב בראשונים כבר, מה? שמה? שבני ישראל לקחו את הכבש, שזה היה אלוהי המצרים, וקשרו אותו, זה היה... עכשיו תגידו לי, מתי בני ישראל לקחו את הכבש? מתי הם נצטוו להפריש את קורבן פסח? לא להקריב קורבן פסח, להפריש קורבן פסח. מתי זה היה? מה? מה כתוב בתורה? מתי צריך לעשות את זה? בעשור! בעשור לחודש הזה, ויקחו ישראל בארץ אל הבית. שבמקרה... באותה שנה שהם יצאו ממצרים, היה בשבת. אבל הנס לא היה בשבת. זה לא היה שבת הגדול. זה היו בניסן... אתם מבינים מה שאני אומר? היה נס גדול. נס גדול היה שהמצרים ראו שלוקחים את האלוהים שלהם, וקושרים אותו למיטה, ועושים לו ככה, והם לא יכולים לעשות שום דבר. בסדר? אבל הנס לא היה... זה היה בשבת, שכוח. אבל זה לא... הלקיחה לא כתוב... בתורה ובשבת שלפני פסח ויקחו להם איש סלם. כתוב בעשור לחודש. אז המהות, היום זה עשור לחודש שבמקרה היה שבת. אז מה, לקחנו את השבת, ניפחנו אותה, עשו אותה ממנו שבת הגדול. זה קושיה חזקה מאוד על, על הטעם הזה שכולם אומרים. אז תירוץ זוטה, יש, אני חושב שהקושיה יותר טובה מהתירוץ, זה שאם זה לא היה שבת, אז הגויים, זה לא היה נס. למה? כי בימי החול שיהודים לקחו כבשים והלכו איתם וזה, כרועי צאן, ככה לו בני יעקב, כשהם באו למצרים, בשביל זה הם באו, בשביל לראות את הצאן של המצרים. אז בכלל הגויים לא היו עושים שום, זה לא היה מעורר שום תמיהה. אבל בשבת, שבני ישראל בדרך כלל לא טלטלו כבשים, לא לגעו כבשים. פתאום פה הם לוקחים כבשים, אז הנס שהמצרים ראו את האלוהים שלהם ובכל אופן לא עשו שום דבר, הנס זה היה בגלל שבת. לכן עושים את זה בשבת הגדול ולא בי' בניסן הגדול. למרות שבתורה, אתם מבינים אותי? התאריך שכתוב בתורה באמת לנס זה היה י' בניסן, לא שבת. אבל בלי, אם זה לא היה שבת, אז זה לא היה, לא היה בכלל נס. טוב, זה הטעם הראשון שכולם אומרים, הקשיתי קושיה טובה על זה, ויש עוד טעמים בגלל שכתוב, הנה אנוכי בסוף ההפטרה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו נביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, אז לכן יש כאלה שקוראים לזה שבת הגדול, ויש לזה קוראים לזה שבת הנורא. גם על הטעם הזה, אז אם כך, למה דווקא גדול, למה לא... למה לא, הנה אנוכי שולח לכם, אז אפשר לקרוא לזה גם שבת הנורא. אין לי תשובה לזה, אבל בסדר שיהיה שבת הגדול. אז עכשיו אני הולך להגיד לכם שני תירוצים שבדרך כלל לא, אז יש עוד טעם שהגדול דורש, הרב דורש בדרך כלל, אז זה שבת הגדול, אבל הרב דורש גם לפני יום כיפור, ולזה אנחנו קוראים שבת שובה, לא קוראים לזה שבת הגדול. טוב, בקיצר, אז תשמור עכשיו שני טעמים חדשים. למה קוראים לשבת שלפני פסח שבת הגדול? אז התשובה הפשוטה ביותר היא, אני חושב, כזאת. אתם יודעים שבני ישראל בשבתות לא היו עובדים. שבתות לא היו עובדים. אבל צריך לדעת, לכל שבת, כל שבת יש מוצאי שבת, כך אומרים. מוצאי שבת, רק המצרים ראו שלא, לא יודע, הם חיכו אפילו רבנו תם, ישר לקחו את היהודים ועוד רוב לעבודה. כל שבת זה מוצאי שבת. אבל בשבת שלפני פסח זה יציאת מצרים, בני ישראל לא חזרו לעבודה. בני ישראל לא חזרו לעבודה. כבר אז התחיל ניצוצות היציאה ממצרים, לא חזרו לעבודה. לכן השבת לא נגמרה בשש או בשבע או ברבנו תם, אלא השבת הייתה גדול. החופש של שבת, השביתה ממלאכה של שבת, התארכה עד יום ראשון, עד יום שני, עד יום שלישי. לכן קוראים לזה שבת הגדול. ועוד תשובה אחת מאוד מאוד מעניינת. תסלחו לי על השאלה הבנאלית, המצחיקה. כמה ימי ראשון יש בשבוע? כמה ימי שני יש בשבוע? כמה ימי שלישי? כמה ימי רביעי? כמה ימי חמישי? כמה ימי שישי? כמה ימי שבת יש בשבוע? אחד. אז אני אומר לכם שיש שבוע שיש בו שתי שבתות. אתם מכירים את זה?
קשור גם למשהו שקשור לפסח, כתוב, וספרתם לכם, וספרתם לכם במחרת השבת. אבל אנחנו יודעים שהשבת הזאת זה לא שבת. באמת השבת הזאת זה, שבת הזאת זה יום טוב. למה התורה קוראת לזה שבת ולא קוראת לזה פסח ולא קוראת לזה יום טוב? זאת שאלה מצוינת שאולי ניתן לזה שיחה בספירת העומר. זה שיחה טובה לספירת העומר. למה התורה, כשמדברת על הספירה, היא לא תולה את זה בספרים ובחורת? זה לא שבת. אנחנו נצא על ידי הוויכוח הגדול עם הצדוקים, שהם אמרו ששבת זה שבת בראשית, ולכן לדעתם תמיד שבועות היה חל ביום ראשון, כי הספירה תמיד מתחילה ביום ראשון. אבל אנחנו רואים שהשבת הזאת היא לא שבת, אלא אם התורה מתכוונת לשבת, למה היא לא אומרת? אם התורה מתכוונת ליום טוב, למה היא לא אומרת יום טוב? ספרת ממרת הפסח, ממרת היום טוב, למה צריכה להקם ככה, כמו תמיד, כל התורה הזאת, הכל בלגנים, הכל זה. היא רוצה שאדם מזיק לחבר שלו, ישלם לו, לא, עין תחת עין, נו, טוב, נתת לי פעם שיחה, למה צריך בכלל את התורה שבעל פה, אבל זה לא הנושא עכשיו. על כל פנים רבותיי, יש שבוע שיש בו שתי שבתות, יש שבוע שיש בו שבת בראשית, ויש שבוע שיש בו שבת בראשית, ועוד שבת קטנה, עוד שבת, כדי להבדיל את השבת הנוספת, את השבת הקטנה, את השבת שהיא יום טוב מהשבת הגדול, אז לזה קוראים שבת הגדול. אז לשבת בראשית קוראים שבת הגדול, ולשבת השנייה קוראים, טוב, זה בקשר לשבת הגדול. עוד דבר אחד שקשור לפני פסח, אתם יודעים שמלבד מצוות צדקה הרגילה, שיש, שכולנו מכירים, יש בפסח מצוות צדקה מיוחדת, שהיא נקראת קמחא דפסחא. קמחא דפסחא, זה לא קשור, זה לא מצוות צדקה. יש מצווה מיוחדת שצריך לדאוג לעניים שיהיה להם קמחא דפסחא, שיהיה להם גם כן מצות. מאיפה לומדים את זה שיש מצווה מיוחדת? אומר הגאון מווילנה, תסתכלו בפרק י"ג, שני פסוקים, פסוק ו' ופסוק ז', פרק י"ג בספר שמות. פרק ג' פסוק ו' כתוב, שבעת ימים תאכל מצות. מצוין, זה מצווה לכל מצות. בפסוק שאחרי זה, פסוק ז' כתוב, מצות יאכל את שבעת הימים. אומר גבוהים, הנה פה זה כתוב. שבעת ימים תאכל מצות, זה מצווה שכל אחד צריך לאכול מצות. מצווה תעשה שכל אחד יאכל מצה. אבל חוץ מהמצווה הזאת, יש עוד מצווה. פסוק ז' כתוב, מצות מה זה יאכל? יאכל, הכוונה, חוץ מהמצווה שאתה אוכל, תאכל מצות, כמו לך, אתה צריך לדאוג שעוד מישהו יאכל, אתה צריך להיות שמצות יאכלו. המצה שלך כבר כתוב פסוק ו'. מוכרחים להגיד שזה פסוק נפרד, שזאת מצווה נפרדת, שאתה צריך לדאוג שעוד מישהו יאכל מצות, עוד מי יאכל מצות. עוד אני, אתה צריך לדאוג, מלמד מה שאתה אוכל מצות, יופי. אומר גומלין, אתה שימו לב. שבעת ימים תאכל מצות, כתוב מם צדיק תף. שבעת מצות יאכל את שבעת הימים, של הקמת חומת כתוב מצות, מם צדיק וו תף. אני אמרתי לכם כבר איזה 10 וורטים של הגאון מווילנה, עם וו בלי וו. אז הנה עוד אחד. אומר הגאון מווילנה, המצות שאתה אוכל לעצמך, אם זה יהיה חסר, לא יהיה בשר הכי טוב, והיין הכי טוב, וזה לא נורא, ממש לא נורא. אבל מצות יאכל את שבעת הימים, מה שאתה דואג לעני, זה תעשה בהידור. זה שיהיה מצה מלאה, אתה צריך לתת לו, שיהיה לו כסף, לא רק לקנות מצה, שיהיה לו כסף לקנות את כל הדברים, זה מצות יאכל את שבעת הימים. אז מספרים פעם על טוקוצ'ינסקי, אני כבר לא זוכר על מי מספרים את זה, שפעם באה אישה אחת ושאלה אותו אם אפשר לצאת ידי חובה במקום 4 כוסות של יין, אם אפשר לצאת את החובה ב4 כוסות של חלב. אז הוא אמר לו, לא, צריך דווקא 4 כוסות של יין. כתוב בהלכה שצריך 4 כוסות של יין. טוב, האישה הזאת קמה והולכת, אז הוא ניגש לאשתו, הוא אומרת, אני מבקש תכיני חבילה גדולה של בשרים ותתני לאישה הזאת. שואלת אותו אשתו, מה קרה? היא לא ביקשה נדבה, היא לא ביקשה צדקה, מה יכול להיות שיש למה? זה יעליב אותה. נו, מי ששואל אם אפשר לצאת ידי חובה בחלב, בטח בשר אין לו. צריך להיות חכם. זאת אומרת, הוא הבין שכנראה לאישה הזאת אין כסף, לא ליין ולא לבשר. אז בשר על כל פעמים אמר שיתנו לה, ואסור, תדעו לכם שאסור לצאת.
על העניין הזה שקשור ל, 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 לנתינה ולאורחים ולזה, אני רוצה להגיד עוד וורט מאוד מאוד יפה וחשוב למעשה בהגדה של פסח. נו, אתם יודעים שכל ההגדה, באיזה שפה היא נאמרת, באיזה שפה היא כתובה כל ההגדה, כתובה בעברית, נכון? יש קטע אחד שלא כתוב בעברית. איזה קטע לא כתוב בעברית, אנחנו אומרים אותו בארמית, כן? הלך מעניה דאכלו אבטנה בהר עד המצרים, כל דכפין ייתה ויכול, כל דכסיף, כל דכפין ייתה ויכול, כל דצריך ייתה ויפסח. יופי. למה אומרים את זה בארמית? למה אומרים את זה בארמית? מה? כן, זה פשוט, כי את ההגדה אומרים בארמית. אז זה מישהו לא כל כך, כמו התפילה, אתה לא מבין כל מילה, כל אלף אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מבין כל מילה. ואם אתה לא מבין, אנשים פחות או יותר זהו. אבל אתה אומר את ההגדה בשבילך, אתה לא אומר בשביל מישהו. פה אתה מזמין, מה זה כל דכפין יתה ויכול? דרך אגב, אתם יודעים מה זה כל דכפין יתה ויכול? מה זה כל דכפין? מה? כל... מה זה כל דכפין? אנחנו היום משתמשים במילה דכפין, כל דכפין, כאילו כל מי שרוצה, כל... המילה כפן בארמית פירושה רעב. כל דכפין פירושו מי שרעב, מי שאין לו יבוא ויוכל. אבל נגיד כל דכפין כמו שמשתמשים בעברית, לא משנה. אבל, פה אתה הולך להזמין אנשים. עכשיו, מה דעתכם? שאני אלך לאנשים, אני אקום אחרי התפילה בית כנסת ואני אגיד, צ'וצ'ה קפה קטה קיקה קרפרטטה. זה אני רק רוצה להגיד לכם בסינית עתיקה, זה שמי שרוצה לבוא לאכול, יכול לבוא לאכול אצלנו. זה בסינית עתיקה. הבנתם? מה זה מועיל שאתה מזמין אנשים והם לא מבינים? הרי פה אתה לא מדבר לקדוש ברוך הוא. אתה לא מדבר לתלמיד אחרים, אתה לא מדבר לה, אתה מדבר לאנשים. ואם בזמן שחיברו את ההגדה, רוב האנשים לא דיברו עברית שוטפת, ולא הבינו עברית שוטפת, אז מה זה יועיל שאתה תבוא ותגיד להם, כל מי שרעב יבוא איתי לאכול. אתה פה אתה עושה דבר מעשי. זה לא שאתה אומר איזה תפילה, אתה אומר את ההגדה, לשבח את הקדוש ברוך הוא שהוא מבין עברית בין כה וכה. אז לכן את הקטע הזה אומרים, דרך אגב, לפי דתי, זה פשוט, נגיד, דמה, אם אתה נמצא במקום שלא כל כך מבינים ארמית, מסתום, היום כבר כל אחד מבין את זה. אז אתה צריך לתרגם את זה. אתה צריך לתרגם את זה, כי לכן, זאת שיש פירוש אחר עם המהלכים, אני לא נכנס לזה. אבל עכשיו תשמעו איזו שאלה אדירה יש לי על הדבר הזה. אתם יודעים שליל הסדר, אחד התשובות, אולי ניגע בזה יותר מאוחר, למה קוראים לזה ליל הסדר? כי יש סדר, נכון? מה הסדר? קדש, רוחץ, קרפס, יחץ, מגיד. איפה אומרים הלך מעניה? לפני קדש? לפני קרפס? לפני יחד? איפה אומרים הלך מעניה? כל דכפין יתה ויכול. איפה? בהתחלת המגיד. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, תעשו לי טובה, תסתכלו על השעון. ואם לא תסתכלו על השעון, תזכרו מה היה בשנה, מה לפני 50 שנה לפני... עד שבאים בית כנסת, עכשיו זה כבר בכלל שעון קיץ, עד שבאים בית כנסת זה בערך 8. מסתכלים בשולחן, חסר זה וחסר זה, וכן מתנשקים בכלל עם הסבתא מנעריה, ועם הדודה מ... לא, לא מתנשקים, עם הקוראים שלנו ללחם, לסבתא מזה ולדודה זה, וכולם באים ויושבים, ונזכרים שלא הכינו את המלח, ולא הכינו את החסה, ולא הכינו את זה. רבותיי, ככה זה. עד שמה בית כנסת זה חצי שעה, לפחות חצי שעה שיושבים. אחרי כן יש קדש, יש אוחץ, יש קרפס, יש יחץ. שעה וחצי, אני אומר לכם, אחרי שהגעת הביתה, כל הדלתות סגורות, כל החלונות סגורות, בייחוד אם יש חם ויש מזגן, ואז אתה נזכר להגיד, שאף אחד כבר לא שומע, ואף אחד כבר שכחת אותם, וכל דכפין... נראה אותך גבר, אחרי התפילה, קם, נותן שלוש דפיקות על הסטנדר שלך בבית כנסת, אומר, כל דכפין ייתה ויכול, הולך הביתה 50 איש אחריך. כך צריך לעשות את זה. אם אתה אומר שאומרים את זה בארמית, למה אומרים את זה בארמית? כדי שיבינו, כשזה יהיה למעשה ההזמנה, כדי שתדבר איתם סינית, אז אתה צריך להגיד את זה בבית כנסת. לא, לא שלוש שעות אחרי שאתה, לא שלוש, אבל שעה וחצי לפחות, אני אומר לכם, שעה וחצי אחרי שאתה בבית, לפחות, נזכרים להגיד על אחמניה, מה אתה, מה התועלת? סיפור. אז מספרים שיהודים נסעו מאחה לאטם ביום שישי, אתם יודעים שביום שישי
לא טוב לנסוע ביום שישי ככה ממש לפני שבת. צריך תמיד לחשוש, לקחת צ'אנס, פנצ'ר, פקק או דברים כאלה, יש המון סיפורים, אולי אני אספר לכם פעם כמה סיפורים יפים על העניין הזה, אבל הם נסעו ולא כל כך שמו לב לעניין הזה. בקיצור, מגיע שניים, שלוש, כבר עוד שעתיים שבת, וטרח, כמובן, נו, נשברה להם הגלגל של העגלה. נשבר. כבר הגעה של העגלה, מנסים לתקן, מנסים זה, לא מצאים, צריכו לתקן, נחליב עוד פעם, טרח, נשבר עוד פעם, נגמר עוד חצי שעה שבת, הם בשום מקום, שם מרחוק קוראים כבר, רצים מיד כל הלוחם, הם לקחו את הכסף, את הזה, רצים, שואלים מישהו, יש פה יהודי, יש פה יהודי, יש פה יהודי בכפר, שם יש יהודי, כן, קחו, בית, גדול, כמעט ארמון, טוב, כבר ממש בכניסת שבת דופקים בדלת, אומרים לה, זהו, תשמע, אנחנו נתקענו פה עם העגלה שלנו וזה, והם צריכים לזגל לעיר ולא, זהו. אפשר להיות אצלך בשבת אולי, וזה. הוא אומר, תשמעו, בטח אפשר להיות אצלך בשבת, אין לי בעיה, אני יהודי עשיר, יש לי הרבה אוכל, יש בזה. אבל זה יעלה לכל אחד 10 רובל. 10 רובל. 10 רובל זה המון כסף, זה המון כסף, 10 רובל. זה אלה המחירים שלי, זה מה שאני לוקח. אבל מה, תדבר לכם, בעשר רובל אתם יכולים לאכול, לבקש מה שאתם רוצים מכל טוב ארץ מצרים וחיינה וחיינה וחיינה. לא הייתה להם ברירה. מה הם יעשו? מאוד התפלו איך יהודי בא לסחוט אותם ככה בערב שבת. טוב, בסדר, הולכים, מתפללים, לומדים קצת, מתחילים לאכול. כבר עשו חשבון, אם לפחות משלמים 10 רובל, לפחות ש... והתחילו לטרטר אותו, רוצים עוד יין, רוצים עוד בשר, רוצים עוד דגים, רוצים עוד זה. והוא באמת, מוכרחים להגיד, הוא עומד כל הזמן והוא עומד עליהם. הוא 10 רובל זה הרבה כסף, אבל הוא נתן להם שירות, והם לא מבקשים. הם לא... עוד יין כזה, ויש היין יותר טוב, זה יין יותר טוב. הוא יורד למרתף, מביא, ועוד בשרי, ועוד אל תשאלו, שיגעו אותו. הם יצאו מפוצצים. למחרת, אותו דבר, קמים שעתיים לפני התפילה, לומדים, ואחרי כן תפילה לילה ולילה, שיחה באמצע, וזה אחרי כן מרביצים סעודה, אל תשאלו עוד פעם, הוא עומד על אבן, כל העבדים שלו מרצים בו. ואותו דבר, סעודה שלישית. נו, מגיע מייריב, תודה, מייריב, עשו חשבון שבית עשרו בל זה הרבה כסף, אבל לפחות הם, לפחות הם שחטו אותו, לפחות הם ניצלו אותו טוב ככה, באמת. לא נורא פעם להגיד שבת כזאת, בייחוד שזה היה כפוי, לא ירוצנה. אז הם באים לתת לו... מה? הוא מסתכל עליהם? כסף. בשביל הכנסת אורחים כסף? מה עלה על דעתכם? מה פתאום כסף? הבנתם? איך יהודי מרגיש שהוא אורח? שמים לו בצלחת משהו, לא עולה על דעתו בכלל. אבל אם אומרים לו שהוא שילם בשביל זה או שהוא צריך שזה, תן לי עוד מזה, תן לי עוד מזה, תביא את זה, תביא את זה, תביא את זה. הוא לא רצה את הכסף, לא עלה בדעתו, רק הוא ידע שאם לא... זאת אומרת, לא רק השאלה שנותנים לאורח, אלא שאלה גם איך האורח מרגיש. אז יש סיפור על רבי קוויגר. רבי קוויגר, אתם יודעים, הוא היה לא רק גאון בלימוד, היה גם גאון במידות. רבי קוויגר, כל פעם שהיה עושה קידוש, היו אורחים, הוא היה רועד, היה רועד, והמפה הייתה מתלכלכת. אז אשתו שואלת אותו, תגיד לי, מה הסיפור? מה אתה כל כך רועד? אתה יודע את הקידוש בעל פה. אז הוא אומר לה, כן, אני רואה שהאורחים שיש לנו, ברוך השם, יש הרבה אורחים, הם יושבים קפואים, הם יושבים... הלו, המפה בין כה וכה מתלכלכת. באיזשהו שלב, מישהו, יש כבר הרבה אורחים, מישהו מפיל סלק או מפיל יין, מתלכלך. אני רואה, אומר, כשהמפה, מישהו נחלך את המפה, איך כולם נאנחים ככה, מי זה, לא, נאנחת, והם אוכלים אחרת, הם אוכלים יותר בחופשיות, הם אוכלים יותר ולא אוכלים ככה בשירות וזה. אז אומר, אם הפעם כמובן מתלכלכת, מה אכפת לי להחלך אותה ישר בהתחלה? אז בכוונה הוא היה רועד, אתם מבינים, שהמפת תתלכלך, שהאורחים ירגישו יותר, שהאורחים ירגישו יותר בנוח. הכל דכפין יתה ויכול, המעשי, זה ברור שאף אחד לא ישיר לילה לסדר. זה ברור שכל אחד, כבר כמה ימים לפני כן, הוא רואה ודאג ו... סתם ככה, אני רוצה להגיד לכם, זה דבר מאוד מעניין. היום, אני לא יכול להגזים לך את זה בצורה יפה, כמעט המצווה של הכנסת אורחים היא נעלמה. אין, אין, אין. היום כמעט אין אנשים שאין להם איפה להיות.
רק אולי, אני יודע, יש הומלס ברחובות, אבל הומלס ברחובות, הם גם תזמין אותם, הם לא רוצים לבוא. אבל אין, תראו לכם, לפני 100 שנה, לפני אפילו 80 שנה, זה לא היה כך. לפני 80 שנה, במזרח אירופה, וגם במזרח, בארצות ערב, היה הרבה תופעות כאלה של אנשים שהיו עקורים, גירושים, וזה, ממקום למקום, אנשים לא הרגישו בטוח, והיה ממש באמת אנשים שבא... היום, לפעמים איזה חייל נתקע שנתנו לו לצאת מאוחר, אז הוא מגיע לאיזה מקום, או איזה משפחה נתקע. לא משנה. אז לכן אני אומר, אדם ודאי שהיה צריך ואמור לדאוג שיהיה לו בליל הסדר אורחים לפני ליל הסדר. גג בבית כנסת, הבית ימין הוא ראה ואין לי מכיר, אדם צריך לדאוג. לא זה מה שאנחנו אומרים בליל הסדר. בליל הסדר זה משהו אחר, בליל הסדר זה מה שאני סיפרתי לכם עכשיו. שהאורח יושב, הוא מרגיש נעמד כיסופה, והוא מרגיש שעשו לו טובה, והוא מרגיש לא נעים, והוא מרגיש ככה וככה וככה. אומר המערך, כשאני מתחיל את המגיד של הזה, תשמע, תרגיש בבית, תרגיש כל דכפין יתה ויכול. זה לא שאני באופן אישי, מוישה עושה לך יעקב טובה פרטית. לכן אומרים את זה, אבל באמת זה פשוט שאת כל דכפין יתה ויכול. זה... טוב. כנגד ארבע בנים דיברה תורה. אז קודם כל אני רוצה להעיר הערה שהרשע הוא בן. הרשע הוא בן. והתורה מתייחסת אליו. כי הייתי יכול לחשוב שאת הרשע אנחנו זורקים לעזאזל. מה, אף אחד לא מכיר בו? נכון, תכף נראה שלא כל כך מדברים איתו. כלומר, כי את שינה ואתה אמור לו, אבל התורה מתייחסת אליו בתור בן, והוא כנגד ארבע בנים. ואם כתוב ארבע בנים, אני גם שמעתי, כתוב כנגד ארבע בנים דיברה תורה, חכם, רשע, תם ו... מה? מה כתוב? כנגד ארבע בנים דיברה תורה, מה אחד? בשמה אחד? אחד חכם, בשמה אחד, כנגד ארבע בנים דיברה תורה, חכם, רשע, מה זה אחד חכם? אחד זה ואחד זה. השבתי שני פירושים. קודם כל צריך לדעת שכנראה הקדוש ברוך הוא, אחד, הוא נמצא עם כולם. הבטח שהקדוש ברוך הוא נמצא עם החכם, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא גם עם זה וגם עם זה, וכן, הקדוש ברוך הוא נמצא גם עם הרשע. וצריך לדעת שכולם בנים, בנים אתם לשם אלוקכם, אפילו שוגים ואפילו מוטים. זה פירוש אחד. פירוש שני שמעתי מאוד יפה. באמת צריך לדעת, זה לא כנגד ארבע בנים. כל אחד מאיתנו הוא גם חכם. בדרך כלל נגיד, אבל לפעמים הוא גם רשע, ולפעמים הוא גם תם, ולפעמים הוא גם לא יודע לשאול. וזה אחד, אחד, שהוא לפעמים חכם, אחד, שהוא לפעמים זה, אחד, שהוא... אז אל תחשבו שאתם שמים בליל הסדר, כנראה, חכם, זה התם, זה שאתה יודע לשאול, לא. אחד חכם, בסדר, אני גם אחד רשע, אחד זה... כי לפעמים אנחנו גם, אז אבל הבן הוא בן אחד, שיש לו הרבה גלגול, וזה כל אחד מאיתנו מתגלגל עם הסיבות. טוב, על כל פנים זה, תכף נגיע לרשע בעוד איזה, סתם אני רק רוצה להגיד לכם, כשאמרתי שהתורה מדגישה שגם הבן הרשע הוא בן, אתם יודעים, יש לי שאלה, יש לי שיחה ידועה, אולי אתם עוד לא כך מכירים את השיחה הזאת, כתוב שאסור לאכול חזיר. למה כתוב, למה אסור לאכול חזיר? מה? כתוב כי מפריס פרסה הוא, אבל אם הוא מפריס פרסה, אז זה טוב. מה אתה אומר לי כי מפריס פרסה? נכון, כתוב, הוא גרה לא יגר. אבל התורה, בשביל להגיד שאסור לאכול חזיר, אז התורה צריכה להגיד מה לא, לא מה כן. מה כן? נו, אני יודע מה כן. אתם מבינים מה שאני אומר? התורה אומרת, אסור לאכול חזיר, בפרשת שמיני, כתוב. את החזיר, כי מפריס פרסה הוא. לא, אם הוא מפריס פרסה... לכן יש כאלה שאומרים שכי זה לא ביקוז, זה לא בגלל, אלא אף על פי. אסור לאכול חזיר, כי מפריס פרסה הוא למרות, כמו למשל בפסוק שכולכם מכירים, וסלחת לאבוני, מה? כי רבו. אז מה פתאום שהוא יסלח לנו? אם יש לאבון פיצקלה קטן שבקושר רואים אותו, אני אומר, סלחת לאבוני, כי פיצקלה הוא.
בסדר. אבל אם אבוני רב, אז הוא אומר לך הביתה, מה פתאום שאני אשתר לך? אתה לא מתבייש לבוא אליי? וסלחת לאבוני, כי למרות שהוא רב, והיית צריך לזרוק אותי מכל המדרגות, ולא להסתכל עליי. בכל אופן, אז ככה יש אומרים גם, על החזיר, אסור לאכול חזיר, כי למרות שהוא מפריס פרסה, וזה לכאורה טוב, אסור לאכול אותו, כי הוא... יש תרוצים אחרים, אבל זאת צריכה רד שלא קשורה לפה. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, שיש מי שאומר, שהתורה רוצה להגיד, חזיר חזיר, יש בו דבר טוב. והתורה לא מתעלמת. מזה שלחזיר, אסור לאכול, וחזיר, אתם יודעים שיהודים שאפילו לא אמרו את המילה חזיר, יש יהודים שקוראים לזה דבר אחר, אפילו לא מוצאים מהמילה, מהפה את המילה חזיר, זה כל כך מזעזע. אבל צריך לדעת, גם לחזיר יש לו דברים טובים, הוא מפריס פרסה. וגם גמל, יש לו דברים טובים, אסור לאכול אותו, אסור, פוי, פוי, איכס, אבל יש לו דבר טוב. אז גם הרשע, צריך לדעת, הוא בן, הוא רשע, אבל הוא בן. טוב, אז זאת נקודה אחת. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על ההבדל בין הבן החכם לבין הבן הרשע. אתם יודעים שלרשע אומרים, או הרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? אז מה אומר לכם ולא, לא? לפי שכפר, הוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר וכו'. מה החכם אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקנו? מה? נו? אתכם. אתכם ולא אותנו? אני לא מבין, לרשע אתה אומר, אתה מדקדק, ואתה אומר, מה העבודה הזאת לכם? ואתה מדקדק, לכם? הוא אומר לכם, ולא אותנו, אז הוציא את עצמו מכלל. גם הרשע, גם החכם אומר אותו דבר. גם החכם אומר, אשר צבא השם עלינו, הוא לא אומר אותנו, הוא אומר אתכם. אז גם על החכם תגיד אותו דבר. ואיפה הפרוטקציה שאתה עושה לחכם תשובה? קודם כל תשובה של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה מצטט פה פסוק בקהלת. אומר הגאון מווילנה, וראיתי יתרון לחכם מן השכלות, כיתרון האור מן החושך. וראיתי יתרון לחכם מן השכלות, זאת אומרת, ראיתי הבדל בין החכם לבין הרשע. שכלות בספר קהלת זה רשע. שכלות בספר קהלת זה לא טמבל, זה לא שאין לו שכל, אלא זה הפך מרשע, בדרך כלל. יש גם שחל, הפך מחכם, טיפש. אבל הרבה פעמים בספר קהלת, שחל זה רשע. על כל פנים, בואו נמשיך. וראיתי יתרון לחוכמה מן השכלות, כי יתרון האור מן החושך. אז מסבירים ככה את הגאון מווילנה. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא... מי? מי? ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה. למה לא כתוב אלוקים? אומר אז המדרש, הקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על הרעה. באמת הוא ברא, גם הוא ברא, ברור, זה פשוט לפי הפסוק. ולחושך קרא אלוקים, ברור, אבל לא כתוב אלוקים. לא כתוב אלוקים, כי חושך ולא כתוב אלוקים. אומר הגאון מווילנה, זה ההבדל. החכם מזכיר את שם השם, אתה כבר לא יכול להגיד לו שהוא פרש מהכלל. אתה לא יכול להגיד שהוא כופר בעיקר. הרשע לא מזכיר שם השם, אבל החכם מזכיר שם השם, כמו אצל האור, זה ההבדל בין האור לבין החושך, שבאור כתוב שם השם ובחושך לא כתוב שם השם. אומר הגאון מווילנה, וראיתי יתרון לחוכמה מן השכלות כיתרון האור מן החושך. פירוש שני, לא רק שהחכם מזכיר אלוקים, אלא הוא אומר, אלוקי, נו, מה העדות והחוקים, אשר ציווה השם, מה אומר אלוקי? אלוקי נו! אלוקי נו, חבל שאני, לא, עוד הייתי כותב לכם את זה על הלוח. הוא אומר, אשר ציווה השם, אלוקי נו אתכם. אז איך אפשר להגיד, הוא לא פורש, הרי הוא אומר אלוקי נו, הוא לא אומר השם אלוקיך. לא רק, הגאון אמר דבר אחר, הגאון אמר שהוא מזכיר את שם השם, זה תירוץ אחד. אבל על הגאון עוד תירוץ שני, שלא רק שהוא מזכיר את שם השם, אלא אומר השם אלוקי נו. זה התירוץ השני. התירוץ השלישי. החכם מתבטא בצורה מכובדת. מהעדות, החוקים, המשפטים, אלה מושגים. הרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם? אז יש פסוק בישעיהו, ולא אותי קראת יעקב,
כי יגעת בי ישראל, ולא אותי קראת יעקב. תודה רבה. עכשיו זה כבר... אני לא רוצה לבזבז זמן אחר. ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. אז המגיד מדובנה נותן לזה משל יפה מאוד. הוא אומר, היו שני סוחרים, אחד במטילי ברזל ואחד ביהלומים. הם שניהם באו ביום שישי ממש מאוחר לעיר, עד שרכבת עצרה ועד שזה, אז הם שלחו את הנערים שלהם להביא להם את החבילות. השיר בא ליהלומים, הוא מחכה שהנער שלו יבוא עם החבילה, והוא רואה שהוא לא מגיע, הוא לא מגיע, הוא יוצא החוצה. הוא רואה אותו, סוחב, תגיד לי, למה אתה לא בא? הוא אומר, אוי, החבילה כבדה! אוי ואבוי, אומר העשיר, אם החבילה כבדה, זה לא החבילה שלי! העשיר שהוא, אתה מבין, היהלומים, זה דבר קל, כנראה החליפו את ה... החליפו הנער, החליף את החבילות, הוא נקח את היהלומים והוא נותן לו את המטילי ברזל. אומר הקדוש ברוך הוא, ולא אותי יגעת יעקב, כי יגעת בישראל. מי שעבודת השם אצלו זה פיח, זה איך, זה מאוס, זה כבד, זה לא העבודה של הכל, לא, לא, זה, לימדו אותך לא נכון, אתה לא רואה את האור. עבודת השם היא שמחה, עבודת השם היא כיפית, עבודת השם צריך לעשות אותה בתענוג גדול. אז אם אתה עושה את זה לא ככה, אז זה לא זה, זה לא זה. הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא העבודה שלי, ולא אותי קראת יעקב, אם יגעת בישראל. אז לכן כשהרשע אומר, מה העבודה הזאת לכם, אז אתה לומד שהוא באמת... טוב, אלה שלושה תירוצים מתוך ההגדה. אני רוצה להגיד לכם עוד שני תירוצים שלא מופיעים בהגדה. זאת אומרת, אי אפשר לעמוד עליהם מתוך הטקסט של ההגדה, וזה שאצל החכם כתוב, והיה כי ישאלך בנך מחר למור. אצל הרשע כתוב, והיה כי יאמרו אליכם בניכם. יש שני הבדלים, אלה פסוקים בתורה, אלה לא פסוקים שמופיעים בהגדה, אני אומר לכם. אבל בכל אופן, על הפסוק, דרך אגב, תדעו לכם שהבעל ההגדה עשה קצת משמש, כי בתורה הרי לא כתוב איזה פסוק מתייחס. בתורה יש את ארבעת הפסוקים, מה העבודה הזאת לכם, מה העדות, מה זאת. הבעל ההגדה לקח את הפסוק הזה ועשה אותו פסוק של רשע, את הפסוק הזה הוא לקח לפי ההיגיון שלו, אבל אף אחד לא, וגם התשובות, הם לא בדיוק אותו דבר. אני עכשיו לא רוצה לעשות לכם את כל המער, אבל אם אתם רוצים, תעשו על זה השוואה, מה כתוב בדיוק בשאלה, מה כתוב בתשובה. לפעמים בעל ההגדה לוקח את התשובה שהתורה כתבה על זה ושם אותה על זה. אני לא נכנס לזה עכשיו. קודם כל, זה ההבדל הכי גדול. וזה הוביל אותנו אצל החכם, דרך כלל גם אצל שאר הבנים, חוץ מהשאינו יודע לשאול. כתוב לשון שאלה. מי ששואל, מגיע לו תשובה. הרשע הוא לא שואל. לכן אם תשימו לב, בואו נגיד את ההגדה. מה כתוב בהגדה? מה העבודה הזאת לכם? נו, אז מה כתוב בהגדה? אז מה כתוב בהגדה? לכם ולא לך. אילו היית במצרים, לא היית ניגל. מה? לא. מה כתוב? לכם ולא? לא. לא כתוב לך. מה אתם לומדים מפה? שעם הרשע לא מדברים. עם הרשע, אם היינו מדברים עם הרשע, אז היינו צריכים להגיד, מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא לך. אילו, היית במצרים, לא היית ניגל. אבל זה לא מה שכתוב בהגדה. בהגדה כתוב לכם ולא. אז בעצם יוצא שהאבא לא מדבר עם הרשע. אבא מדבר עם שאר הבנים, והוא אומר, תקשיבו טוב, הוא אומר לכם, לכם ולא, לא, אילו היה במצרים, כך כתוב, אילו היה במצרים, לא היה נגאל. למה לא מדברים איתו? לא, לפני כן אמרתי שהוא בן, ואמרתי שאפילו שהוא רשע, יש לו נקודות אור. זאת הנגידה. הוא לא שואל, הוא לא רוצה שידברו איתו. אני מוכרח להגיד לכם, אני הייתי הרבה שנים, לפני הרבה שנים, הייתי הרבה שנים רב צבאי. ולא יודע, כנראה יכולת לדבר היה לי תמיד גם כשהייתי צעיר. אז אני יודע אם היום יש לי, אבל... בקיצור, בצבא, תדעו לכם, אני לא יודע, היום כבר אולי השתנו הזמנים, כבר יש הדתה, והיום מפחדים לדבר על זה. אז היה המון ויכוחים, המון ויכוחים. הצבא היה מקום, כי הצבא זה היה נקודת מפגש כזאת
כמעט יחידאית של חילונים ודתיים. באמת, כי אני חושב שגם היום, תראו, אנחנו רובנו דתיים, אני חושב שרובנו, בסדר, יש חוזרים בתשובה, אבל רובנו נועדנו משפחות דתיות. אנחנו לגן דתי, אנחנו בית ספר יסודי דתי, אנחנו לישיבה תיכונית, אנחנו היום בסניף בחברת נוער דתית, אנחנו כולנו... בסדר, יש מי שלכל אחד, יש לו שכן לא דתי, שהוא ככה חבר שלו קצת, יש לו אולי בן דוד דתל"ש, אבל... ואותו דבר חילונים. חילונים, מה, הוא נולד משפחה חילונית, אז יש בלי, אתם יודעים מה שאני אומר. בצבא זה היה, ואתה ראית המון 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 אינטראקציות, והמון המון ש... ואני אומר לכם, בקלות היה אפשר לראות בין מי ששואל, מי ששואל, לפי דעתי, יש חובה מוסרית וגם דתית לענות לו. לשבת איתו. כמובן, יש זמן וזה, לשבת איתו. ואני נותן שיעורים הכנה לצבא, אני מדבר על זה. לא בנים ובנות, לא זה, אבל יש חובה מוסרית, אפילו שהוא לא יניח מחר תפילין של רבנותם. אפילו שהוא לא הולך להיות דתי. אבל זה חשוב שהוא ידע, יש היום בורות לא נורמלית, זה חשוב שהוא ידע. אבל לפעמים יש כאלה שאתה רואה שלא מעניינת אותם התשובה. הם באים רק, זורקים איזה מילה כזאת, זורקים איזה משפט, זורקים זה, הם באים רק להתווכח. אחד כזה, אני אומר לכם, מהניסיון שלי, אחד כזה, הכי טוב לא לדבר, הכי טוב להתחמק, כי זה סתם, זה לא ייתן שום דבר, זה לא... עוד פעם, אני לא חושב שאם מישהו חילוני שואל שאלה, אתה צריך לצפות שמחר הוא ישבש שטריימל, או כיפה סרוגה. לא, לא, יש הרבה ששואלים שאלות ונשארים חילונים. ועדיין יש עלינו חיוב לענות להם, להסביר להם את האור של התורה. ואתה לא יודע מה יקרה אחרי 5 שנים או 10 שנים. יש עלינו חובה. אם אתה רואה שהשאלה היא כנה, אם אתה רואה שהשאלה היא, הוא מתעניין וזה. אבל אחד שסתם זורק, וזה זה בדיוק הרשע. הרשע הוא אומר, הוא בכלל לא מחכה, לכן באמת גם לא מדברים איתו. זה הבדל אחד. ההבדל השני, שוב זה לא מופיע בגדה ולפסוק, מחר. אני חושב שזה בעצם זה. החכם קודם כל עושה. היום הוא עושה. והוא לא תולה את העשייה בהבנה. הוא קודם כל עושה. אחרי שהוא עשה, מחר, הוא שואל. הרשע, אתם מבינים, הוא לא מוכן לעשות לפני שהוא מבין. הוא לא מוכן לעשות לפני שהוא... אז אחד כזה, באמת אין מה לדבר איתו. טוב, תגידו לי, ברוך שומר הבטחתו לישראל, מה מגיע לקדוש ברוך הוא שהוא שמר את ההבטחה? כל אחד אני מצפה ממנו שישמור את ההבטחה. מה? אני אפילו אני מבטיח, אני צריך לקיים, מה זה? אני לא צריך להבטיח, אבל אם הבטחתי, אז אני צריך לקיים, מה? ברוך שומר הוא, הקדוש ברוך הוא, פה, הקדוש ברוך הוא, שמר את ההבטחה לישראל. לא מבין? שתי תשובות. א', מה, אתם מבינים את השאלה? שאלה, ברוך שומר הבטחתו לישראל, לא מגיע לשום שכוח שהוא שמר את ההבטחה. שאלה, התשובה הראשונה. מה הייתה הבטחה? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואכן יצאו ברכוש גדול. למי ניתנה ההבטחה? לאברהם. על מי הייתה ההבטחה? זרעך. נכון? זה זרעך. תראו לכם שהקדוש ברוך הוא היה בוחר בישמעאל. לא הלכים לעשות לו שום דבר, הוא קיים את ההבטחה. טוב, הוא בחר ביצחק. תראו לעצמכם שהוא בוחר בעשיו. כמו דרך אגב שיצחק חשב, אל תשכחו, יצחק לא חשב לתת את הברכות, בואו, נתתי לכם שיעור, אני לא נכנס לזה עכשיו. אבל, אתם רואים לכם ש... ברוך שומר הבטחתו לישראל! על זה אני מודה לו. זה שהוא שמר את ההבטחה, זה לא, לא מגיע לו שום פרס על זה. זה כל בן אדם שומר הבטחה. כל בן אדם אגון שומר הבטחה. אבל הוא היה יכול לשמור את ההבטחה גם על ישמעאל? הוא היה יכול לקיים את ההבטחה גם על עשיו? אז אני מברך, ברוך שומר הבטחתו לישראל. אבל יש פה עוד נקודה, למה ברוך שומר הבטחתו לישראל? וזה וורט מאוד... אין מחק. טוב, לא משנה. ציר הזמן, מה הייתה, אתם רואים מה שמקושקש פה? מה? ידוע, תדע, אני קודם כל אסביר לכם את העיקרון. תראו לעצמכם שאני לוקח הלוואה בבנק, ואני לוקח סכום מסוים, ואני מסכם איתו שזה הלוואה צמודה. אתם יודעים מה זה צמודה, נכון?
אחרי שנתיים אני בא להחזיר את ההלוואה, לא אמרנו צמוד למה. אחרי שנתיים אני בא אליו, אז הוא אומר לי, תשמע, 10 אופציות יש לנו. אם צמוד לדולר, אז אתה חייב לשלם ככה. אם צמוד לין היפני, אתה חייב לשלם ככה. אם צמוד למדד תשומות הבניין, יש דבר כזה, אתה חייב לשלם ככה. אם צמוד למדד הקופים מלוכסני העיניים, הזנב, בעלי זנב צהוב בהונג קונג, אתה צריך לשלם ככה. אם אתה... יש כל מיני הצמדות. עכשיו, אם יש 10 אופציות, והוא נותן לי את האופציה הכי טובה, אז למרות שבעצם הוא לא עשה לי שום טובה. למה? כי אמרנו צמוד. אבל לא אמרנו צמוד למה? ומבין כל האופציות, הוא לקח את, את הצמוד הכי, הכי, אתם מבינים? אז נכון שהוא שמר, נכון שזה בחוזה, אבל צריך... אז אותו דבר היה פה. עכשיו בואו נראה מה קרה. ההבטחה הייתה, ידוע תדע, כי גר יהיה זרחה 400 שנה, נכון? כמה בני ישראל היו במצרים? 210. כמה? 210. דרך אגב, זה מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ. כמה זה קץ? כמה זה קץ? הלו? מה? הקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, קץ זה 190, מ-400 הוא הוריד 190, והוא חישב את הקץ שבני ישראל יהיו במצרים רק 210 שנים. זה מה שרש"י מביא, רדו מצרימה. רדו מצרימה זה 210 שנים. בפועל בני ישראל היו במצרים רק 210 שנים. דרך אגב, תדעו לכם שלפי המדרשים ולפי הזה, לעבוד עבודה הם כנראה ממש, כל הסיפור של עבודת הפרך, זה, כל הבנים יכולות לשליחו, זה היה אפילו פחות מ-210 שנים. אבל ככה זה מקובל. זהו, 210 שנים הם היו במצרים. עכשיו תגידו לי, הקדוש ברוך הוא אמר 400 שנה. אז למה אמר 400 שנה? מה 400 שנה? מה, סתם הוא עבד עליהם. מה? אז כך אומרים ש-400 שנה מתחילים מהולדת יצחק. זה ה-190 היה מזמן שנולד יצחק עד שירדו למצרים, ועוד 210 שנה זה 400 שנה. איך ירידת איך הולדת יצחק זה מתחיל הגלות? אז המפרשים מדברים על זה שכבר אז היא... לא היו בארץ שלהם. זה... טוב, נגיד. אבל נשאל את השאלה, ריבונו של עולם. הלו הקדוש ברוך הוא הבטיח לא רק כי גר יהיה זרחה 400 שנה, אלא הבטיח גם שמה? ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אז מה אלה תרצת לי מהולדת יצחק? בסדר, תהיה בריא, מהולדת יצחק. אבל מה אתה עושה עם עבדום ועינו אותם? הלו, הלו, זה ברור שהם לא עינו אותם 400 שנה. זה ברור שהעינו אותם היה רק 210 שנים. אבל בהבטחה היה כי גר יהיה זרחה ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אז מה אתה עושה עם עבדום ועינו אותם? אז יש מושג שנקרא עבודה קבלנית. תראו לעצמכם שאני הולך לסייד בית. בית ממוצע אתה מסייד 3 ימים. בדרך כלל, אתה מסייד 3 ימים, 3,000 שקל. עכשיו בערב פסח יש המון עבודה, ואני לא רוצה להפסיד. אני מוכן לעבוד ממש קשה, ואני גם לוקח איתי שני עוזרים וזה. אני בא למישהו ואני אומר, תשמע, אני מסייד לך ביום אחד, אני מסייד את הבית. כמה אני אקבל בשביל זה? מה? כמה אני אקבל? תגידו לי, כמה אני אקבל בזה? אקבל 3,000, נכון? מה? זה שאני עובד כמו חמור, במקום לעבוד 7 שעות ביום, אני עובד 15 שעות ביום, ואני מביא איתי עוזרים, ואני עובד זהו, הוא מקבל בית מסויד, שבדרך כלל עובדים עליו 3 ימים. ובדרך כלל משלמים. אז נכון שעבדתי יום אחד, אבל ליום הזה אני צריכים את 3,000... זה נקרא עבודת קבלנית, זה נקרא לעבוד בקבלנות. זאת אומרת שאני לא מקבל לפי שעה, אלא אני מקבל לפי עבודה. זאת העבודה, זה אתה משלם לי. אם אני עצלן, אני אמרח את העבודה הזאת על 3 ימים. אם אני עובד כמו חמור, אני אעשה את העבודה הזאת ביום, אבל זה בעיה שלי. אומרים המפרשים, כן, החסד של הקדוש ברוך הוא זה שהוא דחס עבודה של 400 שנה, את ה-190 האלה הוא עשה כאילו בתוך ה-210 שנים, הוא דחס עבודה של 400 שנה. לכן כשהם גמרו 210 שנים שהיו במצרים, כבר נשלמו, הקדוש ברוך הוא החשיב להם את הוימררו את חייהם בעבודה קשה, הוא החשיב להם את זה בתור 400 שנה.
מישהו יודע איזה טעמים יש על ומררו את חייהם? שזה לפי הטעמים של האשכנזים נקרא קדמה ואזלה. כך קוראים לטעמים האלה, ומררו את חייהם בעבודה קשה. מה זה קדמה ואזלה בארמית? קדמה ואזלה, להקדים וללכת. למה בני ישראל הקדימו והלכו? למה הם לא נשארו שם 400 שנה? בגלל שהם מררו את חייהם. בגלל שהם מררו את חייהם, אז זה נחשב שהם ב-210 שנים, בגלל שהם מררו את חייהם, נחשב שהם היו 400 שנה. בסדר? מי שיכול לעשות לי את הגימטריה של קדמה ואזלה? ‫145 ו... ‫-190. ‫זה הקץ. ‫קדמה ואזלה, כזו יבחו, ‫חישב את הקץ, ‫אז על זה צריך להגיד לו, תודה רבה. ‫על הדרך שבה הוא חישב את הקץ. ‫צמוד, צמוד, אבל זה יכול להיות ‫צמוד באלף דרכים. ‫שהוא עשה לנו את הצמוד הכי נוח, ‫על זה אנחנו אומרים, תודה לקדוש ברוך הוא, ברוך שומר הבטחתו לישראל.